זה ממש מדהים. אסור לנו לעבור לשם. כאילו שחורשות החורף קראו בשם שלי. יש שם עולם שאנחנו לא מכירים בכלל. מה אם בהרפתקה מדהימה הייתם מוצאים מישהו בדיוק כמוכם? הכנפיים שלך הן זוהרות. לא ראיתי בחיים שלי. זאת אומרת, שתינו אחיות. אוי, בבוי. אני טינקרבל. אני פרי ווינקל. זוג פיות שנולדו מצחוק אחד. וואו! וואו! אי אפשר להבחין ביניכן. חוץ מהבגדים והתסרוקת, ופרי טיפה פחות שזופה. אבל אתן דומות מאוד באף. הלוואי שהייתי יכולה להיות שם. דיסני מציגים חבר'ה, אני צריכה שתקשיבו לי. אני בונה מכונה כדי שתוכל לבוא לכאן לפגוש אתכם. הרפתקה גדולה מדי בשביל עולם אחד. אז הם חצו והתעלמו מהסכנה. האיזון של העונות יצא משליטה. בקרוב עמק הפיות יהיה קר כמו חורשות החורף. תזכרו מה את עושה? מנסה להציל את אבקת הפיות. שהסוד הוא רק ההתחלה. טינקרבל וסוד הכנפיים של דיסני. בקרוב בקולנוע.